לכם את הטבלה, מה שקורה היום בחדשות תמיד כבר חוזרת בעצם מהכותרת עוד מדי פעם, אותו כותרת, מתיחות בצפון, לוחמי חיזבאללה מתקרבים לגבול ישראל, ותמיד אותם דברים לצערנו, הסכנה שמגבול הצפון, מלוחמי חיזבאללה. יכול נראה פה טבלה מעניינת על החיזבאללה, וגם מלמד אותנו על המשמעות של הדברים. כן, מה שרואים פה בטבלה זה בעצם מינימלי בתורה מופיע החיזבאללה, כן, מופיע רק בצורה כזאת, כלומר האותיות היסודיות של החיזבאללה, ולא יומן, איפה זה מופיע בדיוק במקום הנכון. מתי המלאק בא לו? המלאק זה עם שרוצה ללוק את דמו של ישראל ככלב, אין לך יותר מזה, האיראנים, החיזבאללה, לא יאמן, בדיוק פה מופיע פסוק, יש השם בקרבנו עם עין, עם ישראל שואלים שאלות, ויבוא המלאק, אז המלאק בא וילחם ישראל ברפידים, כפי שחזל אומרים, בגלל שרפו ידיהם, בתורה מצוות, זה מה שקורה לצרינו היום, ואיחוד המלאק, ושאומר רש"י, המלאק כאשר ככה בדרך במשקף זכר, בדיוק מה שמשרד הגבה, משרד התועבה עושה, ומי השר שלהם? סמאל, לכן לא פלא שהדברים האלה מתחזקים עכשיו, שהכנות לעניין הזה מתקיים. בכל מופיע פה לא יומן, דילוג מינימל של איראן, מלא איראן, ונחש נחש, כנראה שני הנחשים של איראן ושל החיזבאללה. בכל זאת, כפי שאנחנו ראינו בהרבה מקומות כבר, אויב כמובן מופיע פה, יש עם אויב של ישראל, אבל כמו שהיינו תמיד, בחוץ שנת השמיטה, שנה שמצאה לך מלחמות, מצאה שנרויה למשיח, אבל בתנאי ששומרים את מצוות השם, את חוקותיו, אשר אנחנו מצפך היום, לטוב לך, אין לשמיים, לשם, אלוקיך, שמיים שמה שמיים, הארץ וכל אשר בא, כלומר לחזק את האמונה, זה הדבר החשוב ביותר, שמסלק את המלאק, את הסכנה שלהם, ולא יומן, בדיוק מופיע פה, בהגבלה, משיח, אבל כיוון שהכל, שאין מועד לאחר, שלא עובדים עבודות אחרות, כן, אמונה בדברים אחרים, רק אמונה בקדוש ברוך הוא, ואז, זוכים כיומן להתגבר מלאק, בכל צבא חשובה, אקטואלית לימים אלו, ממש שהמתיחות בצפון הולכת ומתגברת, והסכנה מחיזבאללה שיש להם יותר מ-1,000 טילים כמובן. וניתן השם ונבין שרק שמירת המצוות תכין אותנו, ואז נזכור לביאת אליהו, שאליהו יבוא עם משיח ביחד ויגאל אותנו מהצרות הקשות שעומדות עלינו בימים אלה.